דודי לי די. כתבה ריקי זקן. דודי לי, דודי לי, דודי לי די, אין כמוך, ידידי. קופץ מפה לשם, מרקיד כאן את כולם. שיר ומנגינה, דודי לי מזמר בגינה. וכולם שרים עם דודי שלי. דודי לי, דודי לי, דודי לי די, אין כמוך, ידידי. ידיים למעלה, ידיים למטה, ידיים לצדדים. רוקדים, רוקדים, כולם שמחים. ודודי לי שלי מצייר לב, ודודי לי שלי אומר אוהב. וכולם מחבקים, דודי לי די שרים. דודי לי, דודי לי, דודי לי די, אין כמוך, ידידי. דודי לי, שלי.